אז קוראים לי אמיתי נגר, אני בן 27, במקור מראש העין, היום גר בתל אביב, די-ג'יי במקצועי, מתעסק במוזיקה, פרודוסר ודי-ג'יי. אז הייתה באמת מסיבה שחיכינו לה, כל החברים. אני בעצמי בקושי יוצא לי לבלות בתור בליין, תמיד יוצא לי להיות מאחורי הקלעים בתור די-ג'יי, ואחרי הרבה זמן באמת שלא יצאתי ורקדתי ונהניתי, אז אמרנו שזה הרגע. יצאנו בעצם ממרכז הארץ לדרום, שדרך אגב, אני בהתחלה בכלל חשבתי שהמסיבה היא בבית קמה, אזור בית קמה, זה מה שאמרו לנו, זה מה שאמרו לי לפחות. יצאנו לדרך, נסענו, התרגשות, פרפרים, כמו כל פעם שיוצאים למסיבת טבע, למסיבה כזאת גדולה גם, זה היה בחג. נסענו 5 חברים ברכב, הגענו לאזור של החנייה, איפה שצריך לחנות את הרכב, ומי שסידר שם את החנייה אמר לנו להמשיך ישר ולחנות יותר רחוק מהכניסה. אנחנו כמו ישראלים קלאסיים, ראינו חניות פנויות כזה די בהתחלה, אז אמרנו לחבר שלנו שהיה איתנו ברכב, תיכנס פה שמאלה, תיכנס, הנה אני רואה פה חנייה. ובסוף נכנסנו, כי זה באמת כנראה בהמשך הסיפור, אני גם הבנתי בכללי בהמשך אחרי כל המקרה הזה, שזה היה פרט מאוד קטן שכנראה עזר לנו להינצל ולצאת בחיים מכל הסיפור הזה. אז חנינו את הרכב, התרגשנו, נכנסים, מגיעים לאיפה שכל החבר'ה יושבים, שנקרא לקנטה של החבר'ה, יושבים, פוגשים מלא חברים שלנו, חברים שלא ראינו הרבה זמן, חברים מהעבודה, חברים מהמסיבות, מהטיול, מכל מקום אפשרי. ובעצם מסיבה כמו מסיבה, נהנים, רוקדים, ככה במשך 4 שעות, 5 שעות, משהו כזה. בעצם נכנסנו למסיבה ב-1 בלילה, 1:30, ורקדנו עד 6:30 בבוקר. הכל היה יפה, הכל היה מדהים, עד שבעצם ב-6:30 התחיל כל הבלגן, שזה בעצם התחיל בזה שאני זוכר שרציתי איזה רענון קטן מהרחבה, לחזור שנייה לחברים, ואני זוכר שתוך כדי שאני מדבר עם חבר, אני שומע כמו בומים, רעשי רקע כאלה. ולא יחסתי חשיבות, חשבתי שזה זיקוקים, או אולי זה מישהו שמנער מזרון, אז זה היה רעש כזה. והתעלמתי, ואחרי כמה דקות אני שומע פשוט גשם של בומים כאלה, שלא מפסיקים. אני מסתכל לשמיים, אני רואה שזה פשוט טילים ועירותים אין סוף מעל הראש שלנו, זה היה בקצב מסחרר, זה היה בקצב מוגזם, זה לא היה משהו רגיל. וברגע שראיתי את כל הטילים מעל הראש, וכל הדברים האלה, פשוט אני זוכר שאמרתי לחבר שלי, זה היה נראה לא טוב, מעבר לכל מה שקרה בהמשך. כבר הטילים מבחינתי זה היה מקרה שלא צריך לקרות. פשוט הסתכלתי על החבר שלי ואמרתי להם, כולם לאסוף ציוד קונקרטי, מה שצריך, ואנחנו עפים מפה, אנחנו לא נשארים פה דקה. לפני שידענו בכלל מה שאמור לקרות. וזה בדיוק מה שעשינו באמת, כל החבר'ה היו ממש על זה, וכולם אספו את הציוד, קיפלנו את הגזיבות, את האוהלים, כל מה שצריך. אני זוכר שבזמן שאנחנו בעצם הולכים מהאזור של המסיבה לכיוון החנייה של הרכבים, יש באמת כאוס גדול, אני רואה שאנשים בוכים ואנשים לא מבינים מה קורה, הולכים ימינה-שמאלה, ואני זוכר שאפילו גם חבר בא ושהוא ראה אותנו מקפלים את הציוד, הוא אומר לנו, מה אתם עושים? כאילו, עוד 3 דקות המסיבה חוזרת, אל תקפלו, אל תיגעו בשום דבר. הסתכלתי עליו ואמרתי לו, שומע אחי, יש לנו פה טילים מעל הראש, אנחנו צריכים לעוף עכשיו ברגע זה, לא יודע מה הולך לקרות, אבל צריך לעוף מפה. וככה עשינו, הלכנו בעצם לכיוון הרכב, בגלל שהיה שם כאוס מטורף של רכבים בחנייה שנוסעים וחוזרים, אז לא כל כך מצאנו, אבל אז גם נזכרתי שחנינו די קרוב, כמו שבעצם מה שהיה בהתחלה. אז הלכתי לאזור של הכניסה והתחלתי להזדתר משם. איפה הרכב אמור להיות, אני זוכר שזה לא היה כזה רחוק, ובאמת מצאנו את הרכב, עלינו לרכב. בזמן הזה אני רואה מלא אנשים, היו כאלה שעוד החליטו להישאר ליד הרכבים ולפתוח שם כיסאות, והיו די רגועים, אפשר לומר. ואני תמיד הרגיש לי שלא משנה, גם אם זה טילים או לא, אתה צריך כרגע לזוז מהמקום הזה. לא מבשר טובות, מה שנקרא. עלינו לרכב, יצאנו לכיוון הציר הראשי, לכביש בעצם.
וכבר שם, כמו שהיה כאוס בחנייה, גם בכביש, ככה גם היה כאילו פקק מטורף, לא מבינים מה קורה. אנחנו היינו עם ג'יפ, אז אמרנו, אוקיי, טוב, הגענו לכביש, בואו ניסע אולי ימינה. רוצים, כמו כולם, לנסוע לכיוון הבית, להתרחק מכל מה שקורה שם. ואני זוכר שנסענו ימינה עם הג'יפ. היינו די לחוצים, אבל כזה גם עם יד על הדופק, כאילו, תמיד להסתכל ימינה-שמאלה ולהבין מה קורה, מה מתחולל בעצם. ונסענו, ואנחנו נוסעים מצד ימין, ואנחנו קולטים רכבים שהם מפרססים. ואנחנו לא מבינים למה, אבל אנחנו מפרססים יחד איתם, כאילו, נניח שזה הפקק, וזה כל האורך של הכביש, אז עד לפה היה בעצם פקק של רכבים, ובהמשך היה פנוי, אבל רכבים לא נסעו, ולא הבנו למה, גם לא שאלנו יותר מדי שאלות, רק רצינו לצאת משם, אז ראינו רכבים מפרססים, פרססנו יחד איתם. נסענו לצד שני, ואז כבר שם פיזית לא הצלחנו לזוז עם הרכב, כי היו שם מלא רכבים שיצאו מהמסיבה, וגם בצד השני חסמו את הנסיעה, שלא הבנו למה, בדיעבד. ופשוט הרכב נעצר, כי לא היה לנו מה לעשות. ואני קולט מלא אנשים מתחילים לצאת מהרכבים, ואני אומר, אוקיי, טוב, אני גם מרגיש לי, אני אהיה ברכב, מרגיש לי לא טוב, אני צריך לצאת החוצה. זה מה שהרגיש לי. יצאנו כולם מהרכב, רואה מלא אנשים נראים אבודים במבטים שלהם, אנשים פתאום מתחילים להתכופף, ועדיין נטיל לי מעל הראש, ואני לא מבין באמת מה קורה. התחילו גם להיות כל מיני דיבורים על מחבלים, דברים כאלה, אבל אני זוכר שבסיטואציה הזאת אני כאילו הייתי מאוד דרוך, אבל עכשיו, כשעובר הזמן, אז אני מבין שהייתי דרוך, אבל שמעתי מלא דברים שבאותו רגע חלפו על פניי. זאת אומרת, פגשתי מישהי שאני מכיר בזמן כל הפקק המטורף הזה, ואני רואה אותה והיא אומרת לי, ירו על חברים שלי, וראיתי אנשים פצועים בדרך, ואני זוכר שכל מה שאני אומר לה, הכל טוב, הכל טוב. אל תדאגי, יהיה בסדר, ואני עוד לא מבין בעצם שזה מה שקורה מעבר לפינה, שיש שם ירי והרוגים. אני תמיד כזה במחשבה של הכל טוב, ויהיה בסדר, ואנחנו נצא מפה. לא עברו באמת כמה דקות מאז שהיא אמרה לי את זה. אני זוכר שראיתי שוטר בצד שמאל, ואמרתי, אוקיי, בוא נשאל לי איש ביטחון, כאילו, מה קורה, לאן מתקדמים, לאן הולכים? ובשנייה שרציתי ללכת לשאול אותו, פשוט שמעתי מישהו צועק, זה היה כנראה אחד אנשי האבטחה שהיו שם, כולם לרוץ, יש מחבלים. בשנייה הזאת פשוט רצתי לחבר שעוד היה ברכב, ואמרתי לו, צא מהרכב, אנחנו עפים מפה, ופשוט באותו רגע אני שומע צרור יריות לכיוון שלנו, ופשוט כולם מתחילים לרוץ. מכל הצוואר בקבוק המטורף הזה, מתחילים לרוץ לכיוון השטח הפתוח, לכיוון מזרח בעצם, לא לכיוון מערב שהייתה המסיבה. אנחנו פשוט רצים בסביבות ה-600 אנשים, 700 אנשים, רצים, לא יודעים לאן, פשוט רצים, שומעים יריות מעל הראש שלנו, ותוך כדי שאנחנו רצים, אנחנו מתחבאים באיזושהי נקודה, זה לא בדיוק התחבאנו, אז פשוט נעצרנו, כי לא הבנו מה קורה, לא ידענו אם יש גם מקדימה, אם יש מאחורה, אז פשוט נעצרנו, ואני זוכר שבזמן הזה אני כאילו מבין מה קורה. באמת, אני חושב שרוב הסיטואציה באמת הייתי מעל הסיטואציה, באיזושהי מידה שאני לא יודע איך זה קרה, אני לא יודע מאיפה זה בא לי הדברים האלה, זה לא שהייתי בסיטואציות כאלה בעבר. ואני זוכר שאני רואה חברים ואני מרגיע אותם, ואני אומר להם שהכל בסדר והכל טוב, ואני תופס חבר ואני אומר לו, אם המצב מסלים תוך כמה דקות כבר כוחות של צה"ל נמצאים באוויר, אין לנו מה לדאוג, כאילו, לא ידעתי בכלל את סדר גודל האירוע ומה קורה. ואז פתאום אנחנו שומעים צרור יריות, שהוא הרבה יותר קרוב, שלא מפסיק גם, ואנחנו פשוט רצים קדימה. ובגלל שהיינו מלא אנשים, אז היו איזה 200 חבר'ה שעוד רצו מלפנינו, שהם גם היו במרחק של איזה סביבות ה-300 מטרים מאיתנו, ואני זוכר שאני רואה אותם רצים, ואני אומר, אוקיי, אם הם עכשיו רצים קדימה, ולא חוזרים לכיוון שלנו, אז לשם צריך לרוץ, זה הכיוון. ופשוט תוך כדי שאני חושב את זה, ואני רץ, אני פשוט שומע פתאום עוד צרור יריות, ורואה את כל החבר'ה שהיו מקדימה, רצים אלינו בחזרה. ואז הבנתי, אוקיי, זה גם מאחורה, זה גם מקדימה. אין באמת כיוון מסוים שצריך לרוץ, פשוט תרוץ, אבל תנסה להציל את עצמך כמה שאפשר. ואני זוכר שאנחנו בסיטואציה הזאת, אנחנו פשוט רצים בשטח פתוח, כמו ברווזים במטווח, זו הייתה הרגשה.
הירי מתחיל להתגבר בעצם, ואני מרגיש כבר את הכדורים שורקים לי מעל הראש ברמה כזאת, ואני, תוך כדי שאני רץ, שזה באמת הכדורים כבר היו מעל הראש, הכדורים שפוגעים באדמה, רעשים של קליעים שפוגעים באדמה, שאני מבין שזה, זה כאילו, זה הריל שיט, יורים עליך על מנת להרוג אותך. יש פה חבר'ה שלא הסתובבתי אחורה כדי לא לראות את זה, אבל יש פה אנשים שאשכרה יורים עליך ורוצים להרוג אותך, ככה זה מרגיש. ואתה חסר אונים, אתה רץ, ואתה לא מבין מה קורה, אבל אתה פשוט רץ, כי זה מה שאתה צריך לעשות כרגע. ואנשים תוך כדי הריצה נופלים, כדי לתפוס מחסה, או נופלים כי יכול להיות כדורים פוגעים בהם, אני לא יודע בדיוק מה קורה. אני זוכר תוך כדי הריצה, בגלל שזה היה שטח פתוח, אז האדמה, וזו הייתה אדמה חקלאית כנראה, אז האדמה הייתה בצורה כזאת, כמו שוחות כאלה מסוימות. ואני זוכר שתוך כדי שאני רץ, מרוב שהמצב היה כאילו ירי על מנת להרוג, אני זוכר שראיתי אנשים פשוט משתתחים בשוחות, כדי שכדורים יחלפו מעל פניהם ולא יהרגו אותם. ואני זוכר גם שתוך כדי הריצה, בזמן שאנחנו רצים, אנחנו רצנו לכיוון צפון-מזרח, ואני זוכר שראינו מטע עצים מלפנינו, בזמן שאנחנו רצים ככה בשטח הפתוח. והדבר היחיד שעבר לי בראש זה שאמרתי, אוקיי, אנחנו עכשיו רצים למטע. יש מצב שגם במטע נמצאים עכשיו מחבלים שמתכוננים להרוג אותנו. ואני זוכר שאמרתי לעצמי, אם זאת הסיטואציה, אז אני מקבל את זה. אני מקבל את זה שאנחנו צריכים למות. אני מקבל את זה שנגמר הסיפור בעצם. כי ניסינו הכל. כאילו, רצנו לפה, רצנו לשם, ואם עכשיו זה באמת מה שקורה, אז אוקיי. ואני זוכר שאני רץ בידיעה שזה יכול לקרות. תיארתי כבר בראש שלי שהם יוצאים מהשיחים והם חוררים אותנו מקדימה. ותוך כדי שאנחנו רצים, אני בעצם מבין שזה לא קורה. רצנו למטע עצים שהיה שם, התחבאנו. בזמן הזה גם שרצנו רכבים, פשוט שהיו שם בשטח של חבר'ה ישראלים שהיו במסיבה, נכנסים אחד בשני, וכאוס מטורף, רכבים פשוט נוסעים שם, ואנשים צועקים להם, תעלה אותי איתך, ותיזהר, ותיזהרו גם לא לדרוס ברמה כזאת, כי כל אחד ניסה להציל את עצמו. ואז הגענו למטע של העצים שם, ושם כביכול קצת נרגענו, כאילו, אבל עדיין לא מבינים מה קורה. ירי בלי סוף, הירי מתקרב, הירי מתרחק, אנחנו לא מבינים מה קורה, אנחנו פשוט ממשיכים לנוע לכיוון מזרח, לכיוון שהוא בעצם להתרחק מהמסיבה. בזמן הזה אני בקשר עם משפחה, עם חברים, לעדכן אותם שהכל בסדר, וגם לקבל כאילו קצת אינדיקציה מה קורה מסביבי, אני לא יודע. אז קיבלתי הודעות של יש חדירה של מחבלים עם טנדרים, משתלטים על כל יישובי העוטף ונמצאים באזור של המסיבה, והם חטפו ניידות והם חטפו רכבים של ישראלים והם חטפו ג'יפים צבאיים והשתלטו על מוצבים. ואני זוכר שאני מקבל את כל המידע המטורף הזה, שכאילו שאני לא יודע איך אני מכיל אותו תוך כדי הבריחה שלי, אבל מכיל אותו באיזושהי צורה. ואנחנו ממשיכים לרוץ ולברוח בשטח הפתוח, כי הירי לא פוסק, הטילים בכלל לא פוסקים. ואני נחזור שנייה אחורה לריצה שלנו, שבעצם זו הייתה הריצה שאני ידעתי שזה הסוף. אני זוכר שאני רץ ואני מסתכל לשמיים ואני תוהה. איפה צה"ל? ואני צועק, איפה צה"ל? איפה כוחות הביטחון? איפה מישהו למה אף אחד לא בא לעזור לנו? אנחנו אשכרה חסרי אונים, רצים. ומה קורה פה? כאילו, מה קורה? אם זה מסרטים שאני מכיר, או אם זה בכללי, במציאות של צבא חזק. שירתי בצבא, הייתי בחיל קרבי, ואני יודע מה זה נגיעה בגדר, ואני יודע מה זה חדירה של מחבלים. זה כאילו, זה תוך שעה, והגזמתי, אמורים להגיע כוחות לשטח. לדיעבד אני מבין אחרי זה מה קרה, שהיו כוחות שהוקפצו ולצערי נהרגו בדרך. ואנחנו רצים ורצים, והירי לא מפסיק, וג'יפים שנוסעים גם בשטח, ומבחינתנו כל ג'יפ זה מחבל, זה מישהו שיכול להרוג אותנו. וכל פעם שראינו ג'יפ בשטח, אנחנו פשוט
בורחים לצדדים, מתחבאים. ואני זוכר שתוך כדי הבריחה, כמובן, רצים כבר, היינו כבר באזור ה-300 אנשים. האנשים חלק הסתתרו בדרך, ברחו, לא יודע. אנחנו היינו עם איזה גוש שתמיד רץ להתקדם קדימה. ואף אחד באמת לא יודע לאן רצים ומה קורה. אנשים סתם צועקים, ואנשים סתם אומרים להמשיך לרוץ, אבל אתה בשטח, ואתה נאחז בכולם, כמו כולם. ואני זוכר שחברים שלי אמרו לי, אולי בוא נעצור, אולי בוא נתחבא פה, בוא נתקמפר פה, אולי זה מה שנכון לעשות. ולרגעים מסוימים חשבתי, אוקיי, שזה מה שנכון וזה מה שצריך לעשות, אבל תמיד היה קו שהנחה אותי, שאמרתי לעצמי, אתה צריך להישאר בתנועה. אתה תמיד צריך להישאר בתנועה, אתה צריך לראות מה קורה בשטח, אתה צריך להיות בבקרה. ברגע שאני אתחבא באיזשהו מקום מסוים, ההפך, אני אחווה פחדים יותר ואני אתכנס עם עצמי וסרטים יתחילו לעלות בראש. אז זה מה שהרגיש לי לנכון, ותמיד שמרנו על תנועה. אנחנו כבר, בוא נגיד שאנחנו רצים איזה 3 שעות, 4 שעות בשטח. אנחנו בלי מים. השמש חזקה מאוד. תוך כדי שאנחנו הולכים בדרך, אנחנו רואים אנשים שמבקשים מים לחבר'ה שהתעלפו להם בדרך ברמה כזאת. ראינו כל מיני צינורות של השקיה, שפשוט התחלנו לשתות מהם מים, מילינו את הבקבוק, לא ידענו אם זה מים מזוהמים או לא, אבל זה לא היה משנה לנו, כל טיפת מים שראינו, פשוט ידענו שזה מה אנחנו צריכים לעשות, לשתות. הגענו כמו איזה רפת מסוימת, הגענו לשם, חלק מהאנשים התחילו לשבת, לנשום קצת אוויר. אנחנו גם כן, חשוב לציין שבעצם, שתוך כדי הריצה וכל הבריחה הזאת, היינו 7 חבר'ה, כאילו 7 חבר'ה הקרובים, שהיינו ביחד ברכב, שכל הריצה באמת גם דאגנו מאוד אחד לשני. תמיד תוך כדי הריצה זה משהו שגם חשוב לציין על החברים הקרובים שלי, שבאמת היו מאוד גם על הסיטואציה, תוך כדי הריצה תמיד צועקים את השמות אחד של השני, לראות שכולם נמצאים, איפה אילי, איפה ירין, כולם בסדר, איפה יובל, איפה עידו, איפה פזו, תמיד להיות בבקרה על הדברים. ואז הגענו לרפת, שתינו שם מים, היה קולרים, אבל תמיד ידענו שזה לא נעצר פה. כאילו, עד שלא מגיעים באמת מקום בטוח, אז זה לא נעצר פה, ולא לקבל איזה סוג של שעננות מסוימת. הגענו לנקודה, שותים מים, ממשיכים. אנחנו לא עוצרים. ממשיכים עד שרואים כוחות ביטחון, עד שמגיעים, לא יודע, לאיזה משהו, למשהו שבאמת ייתן תקווה נורמלית. וגם עוד מחשבה שרצה בראש, זה, אוקיי, אנחנו ליד רפת, כנראה אם יש פה רפת, אז יש ציר גישה לרפת. אז ג'יפים יכולים להגיע, רכבים יכולים להגיע, סימן שזו נקודה שהיא לא נכונה לנו. מחבלים יכולים להגיע מכל כיוון, אנחנו לא יודעים איפה הם, אנחנו יודעים שהם פה באזור. אז קדימה, שלוק מים וממשיכים ללכת. אני זוכר שאני בעצם שתיתי מים בזמן הזה, וכן די התחלתי קצת להתאפס על עצמי, במידה מסוימת, ותוך כדי שהמשכנו ללכת, אז אני זוכר שהיה מישהו מאחוריי. אני זוכר את זה, הוא היה לבד, הוא היה נראה ממש גמור. נראה ממש גמור, הוא כל ההליכה מלמל מים, וזה כבר אחרי ששתינו שם וריחמתי עליו, באמת, כאילו הסתכלתי ואמרתי, וואו, מסכן, כאילו, הוא נראה ממש אאוט, והוא חייב שלוק מים, הוא חייב איזה משהו כדי להציל את עצמו, מצב שהוא מתמוטט פה תוך כדי ההליכה, ואז הוא ראה איזה כמה צינורות בדרך, ופשוט ניסה לסובב, שיצאו לו כמה טיפות, סוף הריצה אחרי זה, בבריחה הכוללת, ראיתי אותו והבנתי שהוא בסדר, זה גם משהו שעשה לי טוב. התרחקנו, הלכנו די רחוק מהמסיבה. הצרורות וכל הרעשים נמצאים כבר די מאחורינו. לאחר בדיקה שעשינו, הבנו שהלכנו בסביבות 23 קילומטרים, סך הכל. ריצה שהתחילה מ-7 בבוקר עד 1 בצהריים. כאילו, כזה, בלי לשים לב, כי זה מה שהסיטואציה בעצם הובילה אותנו. והלכנו, כבר הדברים קצת כביכול יותר נרגעו, ואני זוכר שאם נחזור שנייה ל3 שעות אחרי תחילת האירוע, שאני שואל איפה צה"ל, אז באמת רק אחרי 3 שעות, 4 שעות ראיתי מסוק באוויר, שהיה די רחוק מאיתנו, ואני מתאר לעצמי שזה היסור שהגיע
למוצבים שם והתחיל להילחם, ואחרי 4 שעות של הליכה, 5 שעות, אז אני זוכר שכבר הייתי עם מסוק של צה"ל ממש מפטרל מעלינו, די קרוב אלינו מבחינה אווירית, אז זה גם משהו שהביא קצת יותר תקווה, שאתה מבין שאוקיי, יש פה כוחות, אנחנו מתחילים קצת להשתלט על העניינים, ורואים אותנו, שזה הכי חשוב, רואים אותנו, ואנחנו הולכים, ואז אני זוכר שאיזה איש אבטחה ראה אותנו ואמר לנו, לא לעצור, אתם ממשיכים ישר לכיוון יישוב פטיש, ושם בעצם כאילו זה המקום החסה שלכם, זה ההגנה. אז המשכנו ללכת, ממש קילומטר לפני שהגענו ליישוב, אני זוכר שראינו איזה רכב יונדאי לבן שמתקרב אלינו, וישר חשבנו כמובן, כל רכב זה מחבל, כזה ברחנו ישר לצדדים, ואז אנחנו רואים בעצם שזה איש ביטחון, עם כובע צהוב ונשק, שזה אשכרה לראות בן אדם, מספיק לראות בן אדם עם נשק וכובע ביטחון, זה מביא לך הרגשה טובה, סוף סוף אתה רואה מישהו מכוחותיך, מישהו שיכול לעזור לך, אז זה מביא פתאום את הנושם קצת יותר, ועם הזמן שאנחנו מתקרבים לכיוון יישוב פטיש, אנחנו רואים רכבים כבר של ישראלים, תנועה של רכבים ישראלים, קצת כוחות בקטנה, ממש כיתות כוננות, ואני זוכר שאנחנו הולכים ובאמת מרגישים קצת יותר הנחה מסוימת, ואז פגש אותנו באמת רכב של תושב מיישוב פטיש, אוהד שלוי, גם חשוב לי להגיד את השם שלו, כי מבחינתי זה היה המלאך, הגואל, כאילו הוא פשוט ראה אותנו, הולכים בשטח, אמר לנו בואו תעלו אליי לרכב, אני אאסוף אתכם אליי לבית, ועולים לרכב של אדם שאנחנו לא מכירים, והוא פשוט בא להציל אותנו, לוקח אותנו אליו לבית שלו, והם דאגו לנו והוציאו לנו אוכל ושתייה, ולאט לאט שאנחנו יושבים שם, אנחנו כאילו בערך כזה חושבים, מנסים להבין באמת מה עברנו. ואז חבר התחיל להישבר קצת, לבכות, פרק, וגם אני קצת, כי זה... אתה בעצם חושב, אתה מנסה להבין מה קרה, פתאום אתה מגיע לנקודה שאתה יכול לנשום קצת, אתה מגיע למקום שאתה יכול לחשוב, כי לפני זה לא היה לך זמן לחשוב, רק לרוץ. ואז אחרי זה שעה וחצי, שעתיים שהיינו שם, אז בעל הבית פנה אלינו ואמר לנו, כמובן, באהבה, תישארו אצלי כל דבר שאתם צריכים, אבל אם אתם רוצים, יש פה אוטובוסים שלוקחים לבאר שבע, ואתם יכולים לחזור למשפחה שלכם. וזה מה שעשינו. כל העזרה וכל מה שהיה זה תושבים של האזור. זה בראשי מועצות, מקומיות ודברים כאלה, שאני פשוט אמרתי, וואו, איזה מטורף, כאילו איך תושבים ואזרחים נרתמים לעשייה הזאת. אף אחד לא ביקש מהם, לא מקבלים על זה כסף, שום דבר. אוטובוסים מטעם היישוב, אוטובוסים מטעם האזרחים, לוקחים אותנו לדאוג לנו למקום מבטחים, להסעות, לבאר שבע ולתל אביב. זה משהו שמחמם את הלב, כאילו אתה פתאום רואה את עם ישראל, אנשים, תושבים, כאילו מתנהגים אליך כמו משפחה שאתה לא מכיר אותם בכלל. שלצערי זה רק אנחנו נפגשים רק בסיטואציות כאלה. מצד אחד שימח אותי, מצד שני גם העציב אותי. זה כאילו, זה כזה מטורף, באמת אשכרה, אתה יכול לראות סרטים, אתה יכול לשמוע מלא דברים. אבל לפגוש את המוות מול העיניים שלך, זה אשכרה היה ככה. זה לפגוש את עצמך בסיטואציה שאתה יכול למות כל רגע. ואני ניצלתי, ואני חושב על כאלה שאמרו, אני הולך לפגוש את המוות שלי, ואשכרה פגשו. איזה הזוי, מה עובר בראש באותו רגע, מה חווים בגוף. זה... אשכרה עד שאתה לא באמת מגיע לסיטואציה הזאת, אתה לא יודע מה זה. ואני מאמין שאולי אחרי שכל המצב הזה יירגע, באמת דברים יתחילו יותר להתבהר, אני אחשוב יותר צלול ויהיה לי זמן ממש יותר לחשוב על כל מה שהיה, אולי אז באמת אני אתחיל להקל את מה שעברנו, את מה שקרה שם. אני איבדתי חברים, אני כאילו, הגשם המטורף של כמות ההרוגים והכמות חטופים שהיה בהתחלה, אני חשבתי שאני קצת מנותק רגשית בסיטואציה, שזה גם משהו שנלחצתי ממנו. כי אני מצאתי את עצמי מדפדף.
אני רואה שמות של אנשים שאני מכיר במודעות אבל, ואני כאילו כמו רובוט, דפדף ולא נעצר על זה, כי מרוב הכמות שהייתה, מרוב שזה לא נתפס. זה גם אבסורד שכאילו כל האירוע הזה קרה במקום הטהור והקדוש הזה. ואני חושב שגם לריקוד אחרי זה יבוא ממקום אחר. יבוא מקום אמיתי, זה יהיה מקום מלא רגש. ולא רק עכשיו יש מסיבה בוא נצא, למרות שזה גם כיף בכל זאת, אבל יבוא עם מלא רגשות ועומק מטורף, שזה לא סתם רוקדים עכשיו, וצריך גם להעריך את זה עכשיו שאנחנו רוקדים, אנחנו גם לא רוקדים רק בשבילנו. אנחנו רוקדים בשביל כל המלאכים והמלאכיות שנמצאים למעלה. אנחנו נמשיך לעשות את זה, חד משמעית, אנחנו נמשיך לעשות את זה. לא רואה משהו אחר.